אני עדה אפודי, מתכבדת להדליק משואה זו בשם ארגון תאיוש. מאז הקמתה של תאיוש, בצל המאורעות הקשים של אוקטובר 2000 ופרוץ האינתיפאדה השנייה, מטרתנו היא לסייע לפלסטינים במאבק על זכויותיהם, לסיום הכיבוש ולשוויון אזרחי מלא באמצעות פעולות סולידריות והתנגדות לא אלימה. בשנת 2006 יצג אותנו כאן את תאיוש בכלל ואת הפרג העיראקי בפרט, עזרא נאווי, האיש והאגדה. שהוא ועוד מספר פעילים מסורים נמצאים בשטח מדי יום. אנחנו, יתר הפעילים, יוצאים מדי שבת לדרום הר חברון, שבו, כמו בשאר השטחים הכבושים, מתקיימת מערכת חוק נפרדת לערבים וליהודים. מערכת זו מתארת היטב בסרט שלטון החוק, אותו יצר אחד הפעילים הוותיקים שלנו, רענן אלכסנדרוביץ'. אנחנו בתאיוש, תוך שיתוף פעולה הדוק עם ארגון רבנים למען זכויות אדם, ובייחוד המחלקה המשפטית בראשות עורכת הדין קמר משרקי אסעד, עומדים לצידם של הפלסטינים הכפריים במאבק על זכויותיהם הבסיסיות ביותר כבני אדם. חופש תנועה, זכויות קניין והזכות לביטחון. החיים של הפלאחים והבדואים, תושבי דרום הר חברון, הם קשים. העוני והאקלים היבש מתגמדים אל מול ניסיון הטרנספר השקט שלהם מאדמותיהם אל מחוץ לשטח C. עליו שוקדים המתנחלים, הצבא, המשטרה, ללא הרף ותוך שיתוף פעולה גלוי. כמו בנגב, בבקעה, במזרח ירושלים ובמקומות אחרים, האמצעי להשגת המטרה הוא מירור חייהם. תקיפות אלימות, כולל של ילדים, נשים ופעילים בינלאומיים, השחתת רכוש ועצים, שריפת אוהלים והריסת בתים, חסימת דרכים שרירותית המונעת אספקת מים ומעבר אמבולנסים, גזל קרקעות, מעצרי שווא ואיומים מתמשכים כלפי חקלאים המתעקשים לאבד את אדמתם, הגובלת בהתנחלויות בלתי חוקיות ובמאחזים בלתי חוקיים. התשובה שלנו מגיעה דרך עזרה לתושבים בשטח. ליווי רועים, עבודה בשדות, שיקום בורות מים ובתים שנהרסו ושיפוץ דרכים שנחסמו. מול הבולדוזרים של הצבא, אנחנו ושותפינו הפלסטינים עובדים עם מעדרים, טוריות, מקושים ודליים.